שלום לכולם, ימי החנוכה באים עלינו בשמחה וששון. כשאנחנו חושבים ומתפונים על חנוכה, מה הדבר הראשון שבא אלינו במחשבה? זה ודאי הדלקת נרות חנוכה. אבל האמת של הדבר מבורה בפוסקים, שהשורש של חנוכה הוא יותר עמוק מזה. שורש החנוכה, כמו שכתוב בגמרא, ימי החנוכה תקנו להלל ולהודאה. שהימים של חנוכה הם שונים משאר השנה. שנה יש עבודה מסוימת שעבודת ההלל והודאה. כחלק מהעבודה הזאת, תקנו להדליק נרות חנוכה, בגלל שהמצווה, בגלל שהנס שנעשה לנו, זה נעשה לנו עם החנוכיה, עם המנורה בבית המקדש. אז כדי לזכור את הנס ולהלל והודות על הנס, אז לכן אנחנו מדליקים נרות חנוכה. בתור הודעה על הנס. ומצוות הודעה הוא מצווה מאוד פנימית. כדי שנבין את זה, אנחנו נצטרך לקחת משלים של מה שקורה אצלנו במידות שלנו. כי אנחנו יודעים, כדי להבין את המציאות הרוחני, מציאות שאחרי ששלנו השם יתברך, אנחנו צריכים משלים. לכן השם סידר את כל העולם הזה עם כל מיני מציאותים שלמדים אותנו מידות, איך להתחבר אליו. אז בואו ניקח דוגמה מה קורה אצלנו כמי שנותן לנו הודעה, או שמישהו חוסך מאיתנו הודעה. אם אנחנו פועלים ועושים הרבה דברים טובים, ואז מישהו בא אלינו ואומר לנו, איזה טוב עשית, אני כל כך מודה לך שעשית את זה. מה זה גורם אצלנו? זה גורם שאנחנו נפתחים לעשות עוד ועוד, ואנחנו נהנים מזה, ואנחנו קונים את יכולת לתת יותר. לעומת זה, מישהו בא, אנחנו עושים, אף אחד לא מתייחס, לאף אחד לא אכפת לו, אז גורם מאיתנו את החוסר, אפילו יכולת, אפילו רצון לתת. כי ברגע אדם שלו, אם מישהו מקבל את הנתינה בתור הכרה, אז השאיפה והרצון לתת הוא נפחת ונפחת ונפחת. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לקחת משל, מה הכוח שלנו כשאנחנו מודים? כשאנחנו מודים, אנחנו בעצם מושכים את הרצון שהשם יתברך לתת יותר ויותר ויותר לנו. זאת אומרת, להיות נוכח יותר בחיים שלנו, ואיך שאנחנו מכירים אותו ומודים לו, אז הוא פתאום רוצה להופיע יותר, ומופיע יותר, ואז אנחנו משבחים, ואז מופיע יותר, ואז אנחנו משבחים יותר ויותר. וזה בעצם כוונת חז"ל לתקן את המעוות שנעשה על ידי יוון. מה יוון עשו אמור לעולם? אבל יוון אמרו שאין לנו חלק בלוקי יסוד. זאת אומרת, העולם הוא טבע. מה שקורה בעולם הוא עולם קדמון. אין חוק, אין רצון. יש פה מציאות של טבע שנמשך מעצמו, ואין לו מישהו עומד מאחורי זה ורוצה משהו מסוים. מה התיקון לזה? שאדם ישים לב למשהו שנעשה בשבילו, שיש רצון, שיש מישהו שעומד מאחורי כל המסך של הטבע, ורוצה לעשות ככה, ורוצה לעשות ככה, וזה דבר, זה מתנה בשבילך, וזה מתנה בשבילי, וזה, מה שנעשה פה הוא שייך אליי. אז לכן שייך הודעה. אז ברגע שאנחנו שמים לב יותר ויותר מה שקורה, אתנו כל החיים, כל הפרטים הפשוטים של החיים, ובפרט כמובן הנס הנפלא שקרה בחנוכה, שזה היה מלחמה טבעית, שהשם הוא הסתתר ופעל מתוך הפעולות של החשמונאים, אבל הוא מרצון לתלתיב לנו. ברגע שאנחנו מכירים את זה ומודים על זה, ומתחילים להודות על שאר החיים שלנו. אתם מודים על שאר החיים שלנו, זה מביא נוכחות של השם יתברך בכל החיים שלנו. ואז מביא יותר נוכחות, כי אנחנו כאילו נותנים לו כוח. כמו שאנחנו, משל אצלנו, כשמישהו מודה לנו, אנחנו רוצים לתת יותר, אז ככה זה המציאות הרוחני גם כן, שהשם יתברך משתמש באותה מידו, כשנבין איך להתנהג איתו. מודים לו, אז הוא נוכח יותר. ואז כל העניין של נבן נמחק בעולם, שאנחנו כל הזמן חווים נוכחות של השם יתברך, שאין ויש בו טבע, יש לנו תמיד חלק בלכי ישראל, בברכה, מכל הצוות של ישיבת פתיים וכל התלמידים, שתזכו לחנוכה, שתרגישו את מתיקות השם יתברך בחיים שלכם, מתוך כך תגיעו להודעה תמידית
ותוך כך תגיעו לעוד מתיקות, ואז הודעה תמידית יותר ויותר עד בלי די.